איש רוח חלילית. בארץ שדה השם, על שפת נהר יתיר, לפני שנים, אי פעם, בדד ישבה העיר. יפה ומסודרת, מוקפת יערים, ושם לה לתפארת, קריית הישרים. אך בשנים הללו, עליהם פה דנים, העיר כולה סבלה לה מחיל מחרסמים. כאשר בבית ילינו חולדה ואחברוש, ירייזה תאמינו אסון וכאב ראש. הם בכביסה ובעיסה, מהם אין ספור בושות. ולתינוק בעריסה, שיקון הנפשות. חתול השפרה ורד, בקרב החסימה, בידי חולדות מחתרת, למוות קורסמה. כבשה מרתף הבית, פלוגת סלח עכבר, חוליית כלבי הצייד ברחו בבכי מר. מלכודת לא עוזרת אל מול כזו כמות, ולגבינה מורלת פיתחו הם חסינות. אסון כבד, יגון אדיר, ואז בלית מוצא הגיעו תושבי העיר אל ראש המועצה. אמרו לו, נכבדנו, אינך עובד ציבור, נבחרת על ידינו, אז אנא מצא סידור לחיל עכבר פרוע, ואם לא כן, כבודו בנוכל הקבוע יודח מתפקידו. רהו כולו על נרבים, מכריז מצב חירום, נותן פקודות לחבר'ה, כותב מכתב לאום. כולו אחוז בפחד מפני אובדן תפקיד, ומגרד קרחת, ומגבש תוכנית שקולה ומבוקרת. רותי לא שווה. ועד לשעות הערב נמשכת ישבה, מבוי סתום בפתח, אך הפתרון חסר. ואז הנה לפתע כל רעש בחצר. היי, מי זה ומדוע? כולם במבוכה. מה זה, ניסיון פיגוע? איפה ההבטחה? מי שם? כנס, קדימה. אז נפתחו דלתות. הנה פוסע פנימה אדם מוזר מאוד, פנים שחומות כנגד שיער כמעט לבן, כולו עטוב בבגד זהב וארגמן, זהותו אינה מוכרת. נכנס ונעצר, אין רוח מבדרת קצה בגד או שיער, אין גיד שרירים מניע, אין קול מפר דממה, ומבטו מגיע עד עומק נשמה. קשיח כמתכת, מקפיא כרוח סתיו, וכסכין חותכת עיוות חיוך שפתיו. ובנימה עוקצת האיש נשא דברים, שלום לכם מועצת קריית הישרים, הנה אם לא טעיתי יש פה לחאורה מצב חמור וקריטי, אתם צריכים עזרה. כבר נתייאשתם בטח מגודל האסון, אך הישועה בפתח. אני מביא פתרון, פתרון חכם ומהודר, כולל ומשולב, שגם חברת זכויות עכבר לא תתנגד אליו. הקשיבו והביטו, חולדה ועכברון, כולם כולם יחליטו ללכת מרצון. על פי ניגון שמח ילכו הם אחריי, כי בידי מפתח לנפש של כל חי. ובמילים האלה הציגו חלילית. היא חלילית הפלא, אחד ובלעדית. הכל בעולמנו תדע היא להקסים, אך לא יפיק ממנה צלילים וניגונים כל פלוני ואלמוני, אפילו איש חכם, היא רק אדם כמוני. יודע סוד עולם, איתה אני עברתי בארצות רבות, ובעיות פתרתי עם שרץ וחיות, כל לב אליי פתוח, ושמי עליי יעיד, כי לי קוראים איש רוח, איש רוח חלילית. איך תעשה כל אלה? תוהים האנשים. אפתח פה את הדלת,
אצל הרחוב הראשי, התחיל ניגון שכיח, כל חלילי תגביר, ואז אני מבטיח, לא יישאר בעיר לקראת הסוף שבוע, חצי זנב עכבר. גם ששכרי גבוה, כדאי הוא הדבר. שכרי על כך יהיה לי, על פי מחירים קבועים לבעבודות האלה, רק 1,000 זהובים. וכאן כולם התחילו לצעוק בקול גדול, והמנכ״ל אפילו יצאו במחול, לחלילן הודיעו, כל מה שתבקש מיד לך יביאו, גם 1,000, גם 5. ואין זה ענייננו, מדען אתה קוסם, רק שתגן עלינו מצר המחרסם. קבלו בלא מיקוח, לכל קריאות הידד, יוצא לו איש הרוח מדלת המשרד, ומנגינת הקסם מתחיל החלילן, עולה ומתאפסת עד עצם רום עולם, ממנה מתרגשת פילה וחיפושית, ולה יקשיבו קשב כל חילך בראשים, ומכל צד נשמעת פקודה קדימה צעוד, אין בעיות משמעת, דרישות ובקשות, וצועדים בקצב פלוגות, גדודים, צבאות, ומנגינה נמרצת, חוגגת בחוצות, העיר ותושביה רואים מראש כל גג, נמשכת אחריה תהלוכת ענק, עוברת ופוסעת עם נשק וציוץ, ספק פסיעות מסעד, ספק תנועות ריקוד, הצעדה בינתיים יוצאת אל הגדה, אותה אפשר עדיין לראות מראש מגדל, וגם בזעזוע רואים תושבי העיר, היא ממשיכה לנוע בין מי נהר יתיר, שקול, נחוש, פתוח, בין מאומה כללית, פוסע איש הרוח ועד החלילית, מחזיק הוא בידיים ככוח המוביל, הולך על פני המים כאילו יש שם שביל, ואחריו בלחץ דוחפים ונוהרים שורות שורות מצעד רבבות העכברים, כמו מחץ במגנטים. הסדר מפורק, הם מזכירים ספגטי או קרפלך במראה, התבלבלו רגליים, ידיים וזנבות, הכל כוסה במים, ירד במצולות. אז לה אי שם גבוה שרשרת הצלילים, שתיקה, שלווה, מרגוע, ורשרושי גלים, ורחשי צמרת של רני גדה, המנגינה נגמרת, אך לא האגדה, האגדה נמשכת, הנה קורס קריצה, ומבקש קצת שקט, כבוד ראש המועצה, את נאומו השמיע, בירכו את כולם, אמר כי הוא מצדיע לאומץ לב העם, אמר כל כך הצליח מבצע גירוש עכבר, שגם מספר זניח אצלנו לא נשאר, בזכות כל אזרחינו, הודות להנהגה, ומעכשיו אצלנו נפתחת חגיגה. לרקוד, לשיר התחילו, שתייה ללא מניין, זמר אחד אפילו פתח שירת הים, אך לכולם ידוע כי כאן זכויות יוצר ואף זכויות ביצוע שמורות לעם אחר. העיר כולה בנחת חוגגת ניצחון, לעזאזל נשלחת תוכנית החיסכון, אישר המפקח תקציב עבור בידור, מטף כדור פורח וזיקוקי דינור, עייב, רעב, נפוח, רטוב ממי נהר, חוזר לו איש הרוח בשיא החגיגה, בחוץ צנה וחושך, שומש לו מתייחס, שומרי הסף בקושי נתנו להיכנס, כי מי היה זוכר אי פעם מהנדסי מבצע, הרי שמענו כל העם הודות למועצה,
רואים כי איש הרוח, אדם ממש לא קל, לא משתלב בטוח באווירת הכלל. שום התחשבות בחבר'ה, אותו מבט קריר נכנס ומבשר הוא, הביאו את שכרי. ממש עכשיו, בלילה, אמר לו הגזבר, כבודו עייף, כדאי לו לפנות אליי מחר. את תרומתך בשטח מעריכים כולם, אל תעמוד בפתח, תבוא אל השולחן, האוכל מצוין הוא, היין פשוט מדהים, תשב, תחגוג איתנו, תקשיב לנאומים, ממך גם כן נדרשת חובה לשאת נאום. והוא עונה, אין חשק, אני רוצה תשלום, אני מפה נוסע בעוד כמה רגעים, שילמו לי במטבע את 1,000 הזהובים. והגזבר, מה? 1,000? תקשיב לי חלילן, תדרוש סכומים כאלה ועוד במזומן, אינו דבר נכון הוא, וגם לא מנומס, כך פטור מהארנונה, כך הטבות המס, אף את שניכם ביחד, וכוויתור מרשים, ומזומן לקחת תוכל כ-50. סוכם בינינו 1,000, מיד במזומן. לוויכוחים כאלה, סליחה, ממש אין זמן. אין זמן אל תתווכח, וגם אתה אמור למסור למפתח על כל דבר אישור, אישור רישוי העסק, על השכלה מסמך, מחר נראה בעצם למה אתה מוסמך. אז בנימה עוקצת אמרו לגזבר, אני מוסמך בעצם דבר אחד לומר, בדיוק כשם שילד מכור לממתקים, אתה חסיד ניירת כללים ונוהלים, תכין לך צלחת, עשה מהם עוגה, לעצמך לתחת תכניס בהברגה. האוזן מתקפלת מרוב קשקוש ושטות, די לדברים האלה. הנה סיכום פשוט, 3 שעות בבוקר אני אמתין ואז יהיה לכם ביוקר, פיגור, ריבית, קנס. בצעקות של זעם השיב לו הקהל, החלילן הפעם לא התייחס בכלל, חיוך מריר חייך הוא, אמר לפני הצד, 3 שעות וזהו, סיכוי להתחרט. כן, אווירת הנשב בשל פרידה כזאת לגמרי משובשת, אך אין מה לעשות, וכבר עובדת ניקיון, כולה שטופת צייה, את השיקור האחרון החוצה מוצאה, את הדלתות סוגרת בהרגשה כבדה, החגיגה נגמרת. אך לא האגדה, האגדה נמשכת וכבר קריבה לסוף, ברור אפילו שקל הם לא שמו בסוף. המריבה של אמש לגמרי נשכחה, כאשר עלתה השמש מעל העיר זרחה אל הרחובות, הביאה קצת אור של בראשית, והנה זה מגיע סיום שעה שלישית. ומנגינה של עצב בתוך תהום קדום נולדת ופורצת את שער היקום, ובה תגמול כל רשע, ובה נקמת שקרים, ועל ידה נכבשת קריית הישרים. הנה היא משותקת, כיכר השוק ריקה, רק צליל שבעה של שקט, וכל דממה דקה, רק ילל צריך של דלת, חורק, מפחיד, מחריד, רק צל של איש הפלא, רק הד החללית, העיר כולה נכבלת, יהיה שללה לבז, כל תו, תינוק וילד, הם יקרים מפז, עוזבים את חיק אוריכם, בלי להזליק דימה, כעת ברור, הרי הם, הכנס על המרמה, העונש על הגזל, ונוהרים כולם כמו סוס אחר הגזר, אחרי החלילן, והנה בא הרגע, העיר השקולה, נפרדת מבניך, נפרדת לעולם. מיד כשהקישוב חלב והשיתוק עבר, אז הם התחילו במרדב, אך לא מצאו דבר. כל תו, תינוק וילד, קריית הישרים,
הלכו בדרך פלא אל ארץ הפלאים, עומדת מיותמת קריית הישרים, עברו ימים של חמד, זמנים מהודרים, חלפה שנה וירח, ומגלים עובדה, כי לא צמח בפרח, ביצה שם לא נולדה, פרה שם לא המליטה, ולא נחתה אישה, ואז כולם החליטו מיד לצאת משם. כי לא יגליד הפצע, בתוך תחומי העיר, אין כל שמחה או עצב, גם אין תנועת אוויר, הזמן פסק מלכת, שומם בכל מבנה, היא לחורבה הופכת, ושוב לא תיבנה. העיר וחורבותיה לנצח נטושות, ואז אמרו עליה, זה חטא וזה עונשו. אחי, האם פגעת אי פעם בחברך? רימית או שיקרת? שברת הבטחה? כל מעשה היא צדק, הוא מעגל סגור, כעת בכלי יש סדק, סופו להיות שבור, כל חטא, עוון ופשע, או מעשה שפל, מוליד מטען של רשע, אשר לא יתבטל, והוא יחב כפצע, יפגע בבוא הזמן, בסלסולי הנצח, ובסדרי עולם, ויתנקם פשבע, על כל מי שפשע, יבוא אסון הטבע, ומחלה קשה, מהר תביא לפתח תשובה וכפרה, שלא תראה לפתע עיני מלאך הרע. אחי, סיפור זה בטח היום ובין מחריד, אך בוא נלמד נלקח ממנו לעתיד. יעידו השמיים שלא יקרה אסון, אני אחמיר כפליים בענייני ממון, בגזל ובעושק, החזר האבדה, הבטחתי נחושת, ומילתי פלדה, וכך נשמור בטוח כבודו של כל אדם, ובעיקר איש רוח יודע סוד עולם, נרבה במעשינו, בהבטחות נמעיט, ולא יבהיל בנינו. ניגון של חלילית.